אז מי שרוצה לדעת מי אני גדלתי ביפו, אף אחד לא מאמין לי, אבל אבא שלי פתר את השבצים ב-12 שפות, אני ראיתי את זה במו עיניי. הייתי קצין קשר ביחידה לוחמת במלחמת יום כיפור. הסיבה שאני עוסק בהומור זה כי בלילה האחרון של המלחמה אני חטפתי טיל בנגמש, מי שהיה שם יודע מה זה היה, ומשם הלכתי ללמוד בבצלאל, כי אמרתי לעצמי, אם נשארת בחיים, אז תעשה משהו בראש שלך. אז הלכתי ללמוד בבצלאל, במקום להיות מהנדס אלקטרוניקה, אולי הפסדתי משהו, אבל מי יודע, אף אחד לא יודע. ב-25 השנים האחרונות אני עוסק במיתוג חברות הייטק, מיתגתי 956, כשעשיתי את המצגת, בשבוע האחרון הייתה עוד חברה, עשיתי 312 סרטים, ציירתי בגיל 5, יש לי בראש 4,000 בדיחות, מי סיפר לי ומתי, גם לזה לא מאמינים, יש עוד אנשים שמנסים לספר בדיחות שאני לא מכיר, מישהו פה ניסה, אני לא עוצר, אני נותן לאנשים להמשיך. אני מרצה בעמותת נובל, עמותת נובל הוקמה על ידי עמי שטיינר, שמאלי תחתון, הוא גייס את כל חתני פרס נובל שחיים בארץ, זה בסך הכל 6. הסטטיסטיקה היא שהמין היהודי מהווים 0.2% מאוכלוסיית העולם, וזכו ב-23% מחתני פרס נובל בעולם. מכירים את הנתון? מרתק. אוי, זה לא טוב. טוב, מדע... לא נורא. אני באתי לדבר, חוץ מאשר על הומור, על חשיבותו של הספק. כי מדע, ללא ספק, הוא נתקע. ואני טוען שבשביל להיות איש מדע שמגיע לתוצאות, הוא צריך להיות בספק כל הזמן. למשל, אוי, אפשר לראות את זה. למשל, ילד שואל את אמא שלו, אתם יכולים לקרוא לבד, אני לא צריך לקרוא לכם, כמה משחת שיניים יש? אז הוא אמר, בטח שאני יודע כמה יש, מהטלוויזיה ועד החדר שינה. כלומר, הוא לא מוכן להיות בספק. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל ילדים צוחקים בין 200 ל-300 פעמים ביום. מבוגרים בין 20 ל-30, אם הם אנשים עם הרבה חוש הומור. זה נאבד לנו עם השנים, לילד הזה זה לא נאבד, לאמא שלו כן. למשל, אלכוהוליסט אחד, רצו להמחיש לו שהכבד נהרס לו, האלכוהול הורס לו את הכבד, אז לקחו כבד, שמו בצלחת, שמו אלכוהול, מאז הוא לא אוכל כבד עוף, יש לו מסקנה מאוד חכמה. למה? כי הוא בספק. עכשיו, בואו נדבר על עישון סיגריות. אם אתם זוכרים, נראה לי שאתם זוכרים, בשנות ה-50 וה-60, בסרטים שראינו בקולנוע, טלוויזיה הייתה פחות אז, המון אנשים עישנו. זה היה סטייל. בישראל, נתון שהוצאתי מהאינטרנט, 48% מהאוכלוסייה בישראל עישנו. היום הנתון הוא 26%. אתם יודעים למה? אתם זוכרים את זה? אני עשיתי את זה. אני עשיתי את הסרט הזה בשנת 86, מי שהיה מפיק זה אייל פלד. זוכרים אותו? אייל פלד לפני כ-10 שנים קיבל סטרוק, הוא איבד את כושר הדיבור. אני כל יום שישי אחרי הצהריים מדבר איתו 15 דקות. הוא אומר לי, רק איתך זה עובד. עם אף אחד אחר הוא לא יכול לדבר. אני הייתי בכמה פעמים מפגשים איתו, הוא לא יכול לדבר. רק איתי. אז עכשיו יש שאלה. אתם יודעים שכשהיינו ילדים אמרו לנו שחלב זה טוב לעצמות, אתם זוכרים? המחקרים האחרונים אומרים ששתיית חלב פוגעת ביכולת ספיגת הגוף את הסידן, והיא גורמת
סרטן. שמעתם? למה? כי התחילו להטיל ספק, כמו בסיגריות. פעם חשבו שסיגריות זה סטייל. לא, זה לא סטייל, זה נזק נוראי. נשאר זמן. טוב, פה יש סיפור שכדאי לספר אותו, כי הוא קצת מסובך. לקחו 5 קופים והכניסו אותם, סיפור אמיתי, קראתי אותו במון מקומות, לקחו 5 קופים, הכניסו אותם לתוך כלוב. בתוך הכלוב היה סולם, ובסוף הסולם היה אשכול בננות. וכל פעם שאחד הקופים ניגש, טיפס על הסולם ורצה לאכול בננה, השפריצו מים קפואים על שאר הקופים. אז כל פעם שמישהו עלה על הסולם, שאר הקופים קפצו עליו שלא יקפוץ, הם לא רוצים מים קפואים. מסקנה מספר 1, לא אכפת לו. כל פעם מישהו אחר טיפס. עכשיו המדענים עשו 2 דברים. קודם כל התחילו להחליף את הקופים, ודבר שני, הפסיקו להשפריץ מים. עד שבשלב מסוים 5 הקופים לא חוו אף פעם השפרצת מים. עדיין כל פעם שמישהו עלה על הסולם, קפצו עליו ואל תעלה. אין להם מושג למה. האם אתם יכולים לדמיין התנהגות אנושית שכך מתנהלת? אף אחד לא יודע למה, אבל צריך לעשות את זה. כמו למשל, לשים קצת קפה, מים בקפה, חלב בקפה. למה? ככה זה. זה מתייחס גם לשקף הקודם. כי מקובל לשים קצת חלב בקפה. זה ממש לא הכרחי. עכשיו נדבר על ניסוי נוסף. הניסוי הנוסף הוא אשכרה נעשה. אני דיברתי, אני חבר רוטרי, ומי שעשה את הניסוי הזה, עשה אותו באופן אישי. רצו לבדוק תרופה. זה ניסוי מאוד מדהיג, קודם הוא נחמד, זה יותר מדהיג. רצו לבדוק תרופה ורצו לדעת כמה היא משפיעה אחרי 14 שנה של מחקר תרופתי, זה תחום מאוד מורכב, עבדתי עם הרבה חברות בתחומים האלה. לקחו את התרופה ונתנו ל3 קבוצות של עכברים, 100% תרופה, 50% תרופה, 0 תרופה. ובמשך 3 חודשים נתנו לקבוצות של מדענים להסתכל על העכברים האלה ולראות מה התוצאות. אחרי 3 חודשים, המדענים שהיו בניסוי הזה אמרו, כן, הקבוצה הראשונה נרפאה, קבוצה האמצעית עוד לא, והשלישית, כלום. אז מי שיזם את הניסוי הזה אמר, חברים, אנחנו לא ניסינו את העכברים, אנחנו ניסינו את המדענים, נתנו לכולם אותו דבר. עכשיו תחשבו כמה תרופות שאנחנו לוקחים, כי נתנו לנו הרופאים, עברו כזה תהליך של ניסוי. לדעתי הרוב. ופה יש ניסוי נוסף. פרופסור בבר אילן, אנחנו בבר אילן, חקר במשך 10 שנים את חיי הצפרדעים. ושני סטודנטים ניגשו אליו, אמרו לו, תראה, אתה מתמחה בצפרדעים, אנחנו מתחבטים בסוגיה מאוד מורכבת. איך מבדילים בין צפרדע הזכר לצפרדע הנקבה? לא, אני בהתחלת הדרך כבר ידעתי את זה. צפרדע הזכר אוכל רק זבובים ממין זכר. וצפרדע הנקבה אוכלת רק צפרדעים ממין נקבה. אז הם שאלו, רגע, ואיך מבדילים בין זבוב זכר לזבוב נקבה, זבובה? אז אמר, לא, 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 אני לא מבין כלום בזבובים, אני מתמחה בצפרדעים, זה ההתמחות שלי. זה מראה את המדע שלנו, נכון? זה גם משהו ששמעתי אותו ממי שהקים את עמותת נובל, הוא חבר נהדר. עד תקופת גלילאו, יורדי ים, לא התרחקו מיבשות, אתם יודעים את זה? למה? בדיוק, אם כדור הארץ הוא שטוח, אז באיזשהו שלב זה נופל, אז מה, הם יפלו? זה לא טוב. ודרך אגב, גיליתי עוד משהו, שאריסטו כבר אמר שכדור הארץ הוא כדור. בטח מדענים כמוכם יודעים את זה, אבל זה לא המצאה של גלילאו.
אריסטו הקדים את זמנו. אז אני קצת צוחק על החלל, אני מקווה שעל זה אף אחד לא יכעס עליי. איש אחד, פה אני מדבר על ספק, אתם יודעים, ספק זה חשוב, התחלנו בזה. איש אחד הלך ביער, המטרה שלי זה להצחיק אתכם, נכון? זה היום. ונפל לבור שהוא לא ראה אותו. אז הוא תפס ענף ונשאר תלוי בין שמיים לבור וצעק, יש כאן מישהו? אז כל סמכותי אמר לו, זה אלוהים מדבר אליך, תעזוב את הענף, אני אציל אותך. אז הוא חשב רגע ואמר, יש שם עוד מישהו? ואני מקווה שגם על זה לא יחסו עליי. פרופסור בבר אילן מאחר לשיעור ונכנס למגרש חנייה, אני חוויתי את זה הבוקר, אין חנייה. והוא מאחר לשיעור והסטודנטים מחכים, מה הוא יעשה? והוא במקרה גם אפיקורס. לצורך הסיפור אנחנו הפכנו אותו גם לאפיקורס. כן, כן, יש כאלה. אז הוא מסתכל לשמיים ואומר, אלוהים, זה הצ'אנס שלך. תמצא לי עכשיו חנייה, אני מאמין שאתה קיים. סיים את המשפט, חנייה פנויה מולו. הסתכל לשמיים ואמר, תודה, הסתדרתי. למה זה לא מתחלף? טוב, זה משפט שמצאתי פעם, אתם יכולים לקרוא אותו בעצמכם. צ'רלי צ'פלין ואיינשטיין נפגשים. מוכר די משפט, משפט נהדר, אני חושב שהוא אחד המשפטים היותר טובים. ואומר לו, אתה אומן גדול, אתה לא מדבר, וכולם מבינים. הוא אומר, אני גדול? אף אחד לא מבין מה אתה אומר ומעריצים אותך. ועוד משפט שאיינשטיין אמר, שאני חושב שהיא נהדרת. תורת היחסות, כמו שאמרנו קודם, מעטים מבינים אותה. אז אמרו לו, תגיד פעם אחת שנבין. אז הוא אמר, אוקיי, שים את היד על תנור חם דקה, זה ייראה לך, ירגיש לך כמו שעה. תדבר דקה, שעה עם אישה יפה, תחשוב שזה דקה. זה תורת היחסות. להדיוטות. עכשיו תראו, אני חיית מוזיאונים, אני הולך כמעט כל שבוע למוזיאון. הציור הזה נמצא ממש עכשיו במוזיאון פתח תקווה, ולי יש הרגל, אני קודם רואה את הציור ורק אחר כך מסתכל מה כתוב. וזאת חתונה. אני אומר, הם לא ממש רוצים להתחתן. הם שניהם בספק. אני מסתכל שמאלה ואני רואה את השלט, מה כתוב? ספק. הנה ספק, ככה נראה ספק. וכיוון שאמרו לי שיש לי עוד 5 דקות ואני אגמור עוד קודם, יהודה מיכאי כתב שיר, שאני מאוד מאוד אוהב אותו. ואנחנו צריכים ללמוד ממנו. מן המקום שבו אנו צודקים לא יצמחו לעולם פרחים באביב. המקום שבו אנו צודקים הוא רמוס וקשה כמו חצר. אבל ספקות ואהבות עושים את העולם לתחוח כמו חפרפרת, כמו חריש. ולחישת ישמע במקום שבו היה הבית אשר נחרב. זה לא אני כתבתי. השתלטנו אפילו למחשב. תודה רבה.